באולם המלכות, בין מגילות פתוחות ושורות של פקידים שעמדו בדאגה, ישב המלך על כיסאו הכבד. פניו היו עייפות, מצחו מקומט, וידיו אחזו בראשו. היום קצר מדי, החובות מרובות, והזמן פשוט בורח ממני. אני שולט בממלכה, אבל אני לא מצליח לשלוט בשעותיי. השרים השפילו עיניים, איש לא העז לדבר. ואז דלת האולם נפתחה, והחכם הזקן נכנס. בידו הוא החזיק צנצנת זכוכית גדולה, ובשקי בד שנשאו אבנים גדולות, חלוקי נחל וחול דק. החדר כולו הביט בו בסקרנות. החכם התקרב אל המלך, קרא בקלות ואמר, אדוני, אינך חסר זמן, אתה רק ממלא אותו לא נכון. הרשה לי להראות לך. הוא הניח את הצנצנת הריקה על שולחן המלך. תחילה הכניס לתוכה אבנים גדולות, אחת אחרי השנייה. אלו הדברים החשובים באמת בחייך. המשפחה, הבריאות, הרגעים שאתה בוחר להקדיש לעצמך. בלעדיהם, כל שאר חייך ריקים. לאחר מכן, שפך פנימה חלוקי נחל קטנים. הם החליקו בין האבנים הגדולות ומילאו את כל החללים. אלו חובותיך, עבודת המלכות, הנהגת העם, כל אשר עליך לבצע. לבסוף, לקח את שק החול ושפך אותו אל תוך הצנצנת. גרגירי חול מילאו את כל הסדקים הקטנים שנותרו. וזה, אדוני, הוא כל יתר הדברים. השיחות הארוכות על זוטות, הכעסים, הרכילויות והעיסוקים הקטנים שמבזבזים את ימיך. המלך הביט בצנצנת ארוכות. הוא קם ממקומו, פסע צעד לאחור ואמר, אני מבין, אם היית מתחיל בחול, לא היה מקום לאבנים הגדולות בכלל. החכם הנהן ואמר, כך הם חייך. אם תתחיל בקטנות, לא יישאר מקום למה שחשוב באמת. אבל אם תתחיל בגדולות, תמיד תמצא מקום גם לכל השאר. ובאותו היום המלך ציווה, מהיום, בבוקר, איש לא יפריע לי שעה אחת להיות עם בני. בצהריים, איש לא ייגע בי עד שאסיים סעודה פשוטה ובריאה, ורק לאחר מכן אבוא לדיון בענייני המדינה. ומאז כולם ידעו, כי המלך מצא מחדש את זמנו. החיים הם כמו צנצנת הזכוכית. אם נמלא אותה קודם בחול, לא יישאר מקום לאבנים הגדולות. אבל אם נתחיל במהותי ובחשוב, תמיד יהיה מקום גם לכל היתר. ניהול זמן נכון איננו אומר לחיות מהר יותר, אלא לבחור מה לשים קודם בצנצנת של חיינו.